משטרה, לפתוח! במהלך החודש האחרון, יאלה פרמלה ביצע חקירה סמויה בגין סחר באמל"ח וירי בשטח בנוי. אתה עצור בגין החזקת אמל"ח וסחר באמל"ח. אתה לא חייב להגיד שום דבר. היום לפנות בוקר בוצע מעצרם של ארבעה חשודים יחד עם כוחות נוספים, יסם, בילוש, מג"ב וכלבנים. בחיפושים נתפסו נשק מסוג קארל גוסטאב, שלושה רימונים, מחסניות ותחמושת.